מצוין, אנחנו אצל מנדלבליט, הכל בסדר. כיכר גורן, פתח תקווה. אין תלונות, אין תלונות. תודה, תודה רבה, ינון, כאן עם שפטל, ציפורי. כיכר גורן, הכיכר מאחורינו, מנדלבליט היה שם פה קרוב. הוא כל הזמן בכותרות, הולכת כרגיל להיות תוכנית. אש, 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 אש. בלי עוצר, אנחנו לא עוצרים בתוכנית. הנחיות, אנחנו שומרים. פתיח קצר. ומיד מתחילים. שוב ערב טוב, האולפן הפתוח כאן, כיכר גורן פתח תקווה. לא נפגשנו כאן מזמן, יורם. אכן כן, ואני מאוד שמח לבוא הנה. יופי של מקום, יופי של סביבה. אנשים במידה ונעצרים סביבנו תמיד נחמדים ואוהדים. לא, היום אם נעצר, וגם... אתה צריך לשאול אם זה אמיתי או לא אמיתי. לא, לא, תשמע, א', זה נכון. למה אני אומר לא, זה נכון מה שאתה אומר. אבל אני גם שאלתי אותך, תשמע, צריך לחזור, אתרה, להחזיר אתרה ליושנה? להחזיר אתרה ליושנה, אלי ציפורי, אהלן. ערב טוב, אני נזכר בהפגנות פה ממול. הם עשו. ודאי שהם עשו, את שלהם. אתה זוכר את השלטים? שי ניצן עבריין, ליאת בן ארי עבריינית. מושחתים, זה... אתה מופתע או שזה... הצטבר עוד משהו יצא, אתה מופתע מכל ההתפתחויות? שום דבר. אני מופתע במובן הזה... שדברים שהם אמורים להיות כל כך נסתרים מעיני הציבור נחשפו לציבור. מזה אני מופתע. אבל תשמע, אין כמעט מעשה נבלה של מה שנקרא כנופיית שלטון החוק בפי נשיא המדינה שהם יעשו וזה ייחשף ושאני אופתע. אין, הם שנים כבר לא יכולים להפתיע אותי בכלום. אבל הטרגדיה האמיתית של כל החשיפות הללו איזו. אם נגד ראש ממשלה, שהוא בסופו של דבר איש חזק, ויכול יותר מ-99.9% מהאנשים להתמודד עם דברים כאלה, אם נגדו מייזים לעשות את הדברים הללו, מה יגידו אזובי הקיר? מה יגיד האזרח הקטן שיתרה מזלו, והוא נפל לידיים של הרשעים הללו, של הרמאים הללו, של הנוכלים הללו, והולכים לגזול את חירותו להרבה שנים. ברוב המכריע של המקרים... בוא נגיד, מה יגידו כאלה שכבר עשו להם את זה? אני אומר, לא. מה יגידו כל אלה שעושים להם את זה ברגע הזה, עכשיו? בדיוק. עשו, עושים ויעשו. ואם נגד ראש הממשלה עושים את זה, אז עושים את זה לאלפים ועשרות אלפים אחרים. זה הדבר המצמרר כאן באמת. מיד ניכנס לאובי הקורה, אתה לא הופתעת. לא נפלתי מהכיסא. אתה גם מחזיק חומרים עוד מעניינים, אנחנו ככה גם חלק עובדים ביחד, יש עוד דברים מעניינים? מאוד מעניינים, וחשפנו לא מעט חומרים. ונחשוף עוד לא מעט חומרים. ואני חושב שלצופים ולצופות של הערוץ 20, שום דבר ממה שנחשף לא מופתיע. אני רק שואל את עצמי, אדון מנדלבליט, השכן שלנו, איפה אתה? במקרים כאלה, הוא ראש המערכת, הוא ראש המערכת שהיה... מריונטה, נכון, הוא איפה, ראש המערכת, לעשות. הוא היה בסיפור של התפירת תיקים, בסיפור הזה של החוקר שנחשף אתמול. הוא היה ראש המערכת, היום הוא גם ראש המערכת, היועץ המשפטי שלו וגם ממלא פרקליט המדינה. אני מצפה, מראש מערכת, מצפה, משלט עצמי שראש מערכת כזו יבוא, יגיד אזרחים יקרים, לאור הפרסומים, אני רואה אותם בחומרה רבה, אני ממנה ועדת בדיקה, אני מצחיק, נכון? אני ממנה ועדת בדיקה חיצונית, כן. ואני אקבל את כל מסקנותיה. מה הוא עושה במקום? הוא שולח את הדוברות שלו לשקר, ועוד פעם לשקר, ועוד פעם לטייח. הכל פייק ניוס. הכל פייק ניוס. אגב. והעיתונות היא... אגב, ראיתי היום עניין נוסף, כן. שבעיניי הוא לא פחות חמור, ועניינו ניגוד עניינים. מדם זילבר... אישרה לניסן קורן לטפל בענייני ההסתדרות. כן, כן. לעומת זאת, חיים קץ נאסר עליו 3 שנים להתקרב לכל דבר שנוגע לתעשייה האווירית. אין, זה פשוט למרות את השערות. למרות את השערות. זה כבר תמות נפשיים פלישתיים. עד הסוף. זה בלתי יאומן. אין כבר.
שוב, הרי הוא היה ממש תמול שלשום מזכיר ההסתדרות, הרי גם כשהוא הצטרף לכנופיה הפוליטית שהוא חבר בה היום, אז הוא לא התפטר מתפקידו, אלא מילה כממלא מקום שלו את המשכל הנוכחי של ההסתדרות. כלומר, הוא בסך הכל איזה 3-4 חודשים בקושי לא עומד בראש ההסתדרות. ועדיין אין ניגוד עניינים לטפל בעניינים שקשורים ישירות להסתדרות. כן, קודם כל רק נענה ליפת כלב שכתבה כאן, שאלה קודם איכן אנחנו משדרים, אמרנו כיכר גורן פתח תקווה, כל מה שאת לא יודעת התקשרי למנדלבליט, הוא יודע בדיוק איפה אנחנו, הוא מכיר פה את האזור טוב, מכיר כל משבצת. אבל לא. בוא רק נחדש את מה שקורה, כן. ממש בשעה האחרונה, גם משטרת ישראל מתנצלת בפני המשפחה מאום אל-חיראן. הם היו צריכים חשיפה בשביל להתנצל, כי הם יודעים את זה בזמן שזה שקר. אני שואל את עצמי איפה... הם הפעילו את כולנו, גם אני תקפתי שם, אז אמרתי זמן המחבל. אז גם אני צריך להתנצל, כולנו. אבל אנחנו בגלל המשטרה, בגלל השייח. אנחנו פעלנו בתום לב מתוך אמונה שהמשטרה, לפחות בעניינים כאלה, דוברת אמת. מסתבר שהמשטרה, גם אם היא תשתדל לומר אמת, היא לא תצליח. הבעיה שהיא גם לא משתדלת. אתה, אין, אם היום אומר לך קצין משטרה בכיר שהיום יום שלישי בערב, אתה יודע שהיום יום שלישי בערב, לך תבדוק את זה בכל זאת בלוח השנה. כולנו צריכים לשאול את עצמנו איפה רוני אלשך, שעשה קמפיין וסבב רעיונות בקרב מקורביו, והיום נדם. הוא הראשון שצריך להתנצל, הוא הדליף. הוא קיבל הגנה וטיוח משי ניצן. הוא אכל את מחש. נכון. פשוט ככה. שכחנו. נכון? שים לב נכון. גם שבכל... איפה בן אדם הזה נעלם? שים לב הוא שבכל פרש... היום צריך לבוא ולהתנצל. מה זה איפה נעלם? אין עכשיו עובדה, אין תראה, עכשיו תוכנית. שיהיה תוכנית, הוא יצא החוצה. שים לב שכמעט בכל פרשה אפלה וכאלה נחשפות בקצב של כמעט כל יום על מה שמתרחש בכנופיית שלטון החוק, אתה רואה טביעת האצבע של שי ניצן. כמעט בכל דבר. נכון. אני לא אומר בכל דבר, אבל כמעט בכל דבר. אגב, כאן צריך לומר את הדבר הבא. העובדה, שים לב מה הוא אמר שם בדואל הזה. הוא אומר ככה, ההתנהגות של המפכ"ל היא שערורייה בפני עצמה. אבל אסור שנתחיל לבדוק ולחקור וכולי, למה? כי מספיק בעיות יש ביחסי פרקליטות משטרה, אם נחשוף אותם, אז די לחכימה למי זה יועיל. אבל רגע, ואז בהקשר הזה נאמר דבר מפלצתי ממש. נאמר שטובת המדינה, טובת המדינה דורשת להשתיק את העניין הזה, כי אם לא, למעשה מפריעים לבצע את הפוטש. הפוטש הוא טובת המדינה. טובת הפיכה, המדינה. הפיכה שלטונית, שערורייתית, מלאה מעשי זוועה שלא יתוארו ממש, זה אינטרס של המדינה. כלומר, אדון שי ניצן רואה את האינטרס שלו בהפיכה שלטונית כאינטרס של המדינה, לא פחות ולא יותר. זה מזכיר לי את לואי 14, לזאתה שמועה. המדינה זה אני, המדינה זה שי ניצן. מה שהאינטרס שלו זה האינטרס של המדינה. אם אזרח מן היישוב היה עושה 10% מעבירות שעושה 1%, הגזמתי קצת, 1% מעבירות שעשה שי ניצן, הוא כבר מזמן היה מועמד לדין ונזרק לכלא. האיש הזה הוא באמת, אני לא חושב שזה כנופיה, אני חושב שאני אגיד, אני אומר לך, זה ארגון פשע, זה פשוט ארגון פשע. אגב, היום אם עולה המועמדות שלו לכהן בבית המשפט העליון, תקשיב לי, אני אומר לך שהנציגים של בית המשפט העליון בוועדה יתמכו בכך. יתמכו בכך. אני לא רואה איך הוא מתמנה, לא הוא ולא מנדלבליט, אבל העניין... דרך אגב, הוא התחיל את דרכו המשפטית כמתמחה אצל אהרון ברק. אצל אהרון ברק. ודי לחכימה. אפשר לו איך הוא אמר, ודי לחכימה. כן, שלא כדין בזמנו, אבל העניין הזה עם שי ניצן הוא הרבה יותר חמור. מה משיב לו אורי קרמל, ראש מחש לי שבר? אומר לו, אתה לא נותן לי גיבוי. אתה אומר לי לפעול לטובת המערכת,
ואתה אומר לי לסתום את הפה. זה מה שהוא אמר לו, זה מה שהוא השיב לו. זה מדהים. זה מדהים איך ראש מחש לי שבר, אומר לבוס שלו, וצריך לשאול למה מחש צריכה להיות כפופה בכלל לפרקליטות, זה עניין, זה לא צריכה להיות כפופה לפרקליטות. איך שי ניצן פשוט כדיקטטור סותם לאנשים את הפה בשביל טובת המערכת, שזה כמו ששפטל אמר, טובתו האישית בהפיכה השלטונית נגד נתניהו, זה מה שהוא עשה. דרך אגב, וזה הדבר המשמח, כן. הפרקליטות והמשטרה באמצעות הדוברים שלהם מכחישים את הכל, ואני אומר שאין אפילו 5% מהאנשים בארץ שמאמינים להכחשה הזאת, אפילו לא 5%. כן, והזכרת קודם את התגובה של הפרקליטות, של לא ממש, תגובה הזויה. אין שם שום התייחסות לשקר הזה של שי ניצן, בבקשה תגובה שביקשו ממנו. תראה, אתמול בפרסום בערוץ 12, התגובות, אין של רוטנברג, ואין של הפרקליטות, ואין של מחש, ואין שי ניצן, היו פחות או יותר מתואמות, וכנראה נעשו על בסיס ההנחה שלהם, שאין לעמית סגל את כל התיק, את כל החומרים, והם שיקרו. שיש לו שמועה, הוא שמועה, הוא עושה ניסוי כלים. נכון, אחרי הפרסום הם יוצאו עברה בשעה 12:30 בלילה, עברה טלטלה, מפורטת, שהדברים הוצאו מהקשרם, לא מדויקים, מעוותים. לא, החקירה הזאת, כן, זה, לא כך ולא אחרת. וגם שקרים, כי אבי רוטנברג היה מעורב בצורה כזו או אחרת בתיק 2000, והם הכחישו את זה, והם הכחישו עוד דברים. בסופו של דבר, אין תיק המעונות, והיום בערב, דרך אגב, מי שלא יודע, שרה נתניהו, מבקשים, ידרשו מבקר המדינה לבטל את כתב, את האישום שלה בתיק המעונות בצדק, כי החקירה הזאת זוהמה. צריך להבין, ג'ודי נר מוזס, הבת זוג של אבי רוטנברג, מתאבת את משפחת נתניהו, במיוחד את שרה נתניהו, קיצוני. באופן קיצוני ומכוער, ומסיבות איך... כספיות. נכון. מסיבות, כן? כספיות, בגלל ישראל היום. כן. בגלל ישראל היום, כלומר הכסף בין השאר בצורה מכוער, הכי מכוערת שלו, מכתיב את הצעדים של משפחת מוזס, כן, במדינת ואני ישראל. ואני כבר לא מדבר על ניגוד עניינים, אני מדבר על אותו חוקר שפעל בצורה חריגה להפליל את נתניהו בעניין של העוזר, לא, התלונה של ההטרדה המינית נגד מני נפתלי. נגד מני נפתלי. נגד מני נפתלי, נכון, סליחה. הוא רצה להכניס אותה לכלא, איים עליה לכלא בשביל שהיא תפליל את נתניהו, זה אותו חוקר. איך אפשר, איך המשטרה אפשרה לו לזהם בצורה כזאת את החקירה? אין תיק 2000, צריך פשוט להתבלג. אני אענה לך את זה בהקבלה להיום, הוא שואל איך אפשר, איך המשטרה יכולה. אני אגיד לך איך. אפשר, כי היא יכולה. כמו שרק היום היא מודה למשפחה, שזה לא, הוא לא מחבל. אנחנו יודעים כבר מזמן שהוא לא מחבל. אבל, אין לעלות על הדעת שכל מה שדיברת עליו כרגע לא נעשה תחת הפיקוח, הגיבוי, בוודאי. ולמעשה העידוד של הפרקליטות. נכון. כלומר, אנחנו הרבה פעמים משתלחים במשטרה על מעשה כזה או אחר, כאשר הוא נעשה תחת הפיקוח, הידיעה, ובפועל העידוד של הפרקליטות. מי שהשחית לחלוטין את המשטרה בהיבטים רבים, זה הפרקליטות. אתה יודע, 95% מהפסקי דין שקובעים כבר, ואין הרבה כאלה, ששוטר שיקר, זה קביעה אחרי שהפרקליטות לכל אורך המשפט עשתה הכל כדי שבית המשפט יאמר על הרמאי הזה שהוא דובר אמת. כן, טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה, אחרי אני אהיה כאן עם פרסום ראשון מעניין, שפטל, במיוחד לך, זה קשור לחברון, אתה מאוד אוהב את המקום כמו רבים אחרים, אבל אתה גם כן. נוהג כל שנה להגיע, חוץ מהקורונה אולי. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד תשמעו את הפרטים, מיד. האולפן הפתוח, כיכר גורן, פתח תקווה, איזה מזג אוויר מושלם, פשוט מושלם. נכון. ולא יודע, אני כל פעם שאני אומר כיכר גורן, מנדלבליט קופץ לי. מה לעשות, זה חלק כבר נהיה מה... בצדק, בצדק. כן, נהיה חלק מהזה, טוב.
לוי כותב את ימי הפנקס האדום, כל פעם לוי, כי אני לא יודע מה זה האל. נגיד ליאת, פעם היא אמרה לי, אני לא זוכר, נגיד ליאת. ימי הפנקס האדום עברו למשרד המשפטים ולעומד בראשו ניסן קורן. או, בוודאי, ובצדק. תראה, ניסן קורן אומר שהכל זה קונספירציה. כל העניין הזה זה קונספירציה, זה שקרים, וזה נועד לטרפד את מלאכת הקודש של הפרקליטות בהפיכה השלטונית שהיא עושה נגד נתניהו. אבל האמת שאין אדם שמתאים לו לומר דברי בלע ורמייה כאלה יותר מאשר ניסן קורן. כי הרי מה קורה? הוא היה ראש כנופיית הוועדים הגדולים במשק, ועכשיו הוא יושב ראש ועד העובדים של כנופיית שלטון החוק. ממש ככה, ככה הוא מדבר, כמו יושב ראש ועד העובדים של מחוללי ההפיכה השלטונית, שצריך להזכיר, לחזור ולהזכיר, נכון לרגע הזה ההפיכה השלטונית נחלה כישלון חרוץ. מטרתה הייתה שנתניהו התייצב לא כראש ממשלה אלא כפוליטיקאי מובס בבית המשפט, וקרה בדיוק ההפך. לא רק כישלון חרוץ, הוא גם עוד הוסיף לעצמו מנדטים. אה, זה ברור. אבל אני מוסיף גם את זה. בהחלט. גם את זה צריך להוסיף, כי ככל שנותנים עוד מכות עם הפטיש, כמי שאני אומר, וככל שיענו אותו, כן ירבה ויפרוץ. כן, זה מעניין, זה לוקח אותנו, כן. זה לא רק נזק שהוא עושה במשרד המשפטים בהגנה על הכנופיה הזאת ועל ארגון הפשע, זה נזק גם כלכלי, הוא עדיין נמצא בקשר טוב עם ההסתדרות, עם ארנון בר דוד, באותה הסתדרות שמסרבת לקיצוצים בשכר המנופח, בסקטור הציבורי, לעשירונים העליונים ובפנסיות התקציביות. ישראל קאט רוצה לחסוך 10 מיליארד שקל בשנתיים, ההסתדרות מסכלת את זה בינתיים, ועד כמה שאני שומע ישראל קאט בינתיים נסוג, אני לא בטוח בזה, אבל זה עוד, אתה יודע, גם ההשתלטות הזאת על משרד המשפטים היא השתלטות כלכלית בסופו של דבר. אם הוא מונע מהממשלה לחסוך מיליארדים, מי ישלם את המחיר הזה? כולנו. לייעל את המנגנון הציבורי. הם מונעים כל אפשרות לעשות את זה. כולל את השכר המנופח אצל הפרקליטים ואצל השופטים והפנסיות התקציביות שלהם, ואותו שי ניצן שבגיל 60 הוא עם פנסיה תקציבית של 15-20 מיליון שקל ו-60 אלף שקל בחודש. אני רק רוצה להזכיר את זה. זה אותו שי ניצן. כן, אותו שי ניצן. יובל כותב לנו ככה, ערב טוב, שאלה לי לפאנל המכובד, כך הוא כותב, כל שבוע מתפוצץ עוד בלון ועוד בלון, הוא לא מתכוון לבלונים מעזה. כן, כן, כן. שגם זה מתפוצץ, זה מתפוצץ כל יום, לא כל שבוע. מה קורה עם אנשי ימין? למה לא יוצאים לרחובות? למה לא מארגנים דבר? עזוב ביבי, לא ביבי, הסירחון מגיע לשמיים, זה כבר בלתי אפשרי. התשובה היא מאוד פשוטה. אין מי שמממן לימין את המחאות, אלא קודם כל, לעומת השמאל. זה לא רק זה. בדרך כלל, הפגנות הן תמיד מצד האופוזיציה, מצד מי שאיננו בשלטון. היו הפגנות אדירות של עשרות ואפילו מאות אלפים בכל רחבי הארץ לקראת ביצוע הגירוש, למשל. של הימין. הם כולן היו הפגנות של הציבור הלאומי. למה? הוא היה מחוץ לממשלה והיה קורבן למעשה הנפשע הזה. כאשר חרף כל מה שקורה, נתניהו יושב איתן בבלפור ואין שום סימן שהוא עומד לצאת משם, קשה להוציא את תומכיו ואת תומכי המחנה הלאומי ואת אנשי המחנה הלאומי, קשה מאוד להוציא אותם לרחוב להפגנה. זה דרכו של עולם. הפגנות זה האופוזיציה, זה לא השלטון. כן, תשמע, מה שכן, הם מפגינים נגד השחיתות. לא ראיתי שהם הלכו להפגין תחת לבית של שי ניצן עכשיו. עזוב, בחייך. של יד בן ארי, שפה, שיבואו לפה, בבקשה, שיצטרפו לאירוח, נארח אותם. לבוא ולומר, הם כל הזמן אומרים, כתב אישום בשוחד, כתב אישום בשוחד, כאשר באמת, אם יש שחיתות בעניין הזה, זה הגשת כתב האישום נגד נתניהו בשוחד, הראיה, אף תובע ציבורי, בכל העולם הדמוקרטי, מעולם לא הגיש אישום בשוחד על מספר כתבות חיוביות, כשמולם יש פי 20 ופי 30 כתבות שליליות, כן? לא היה כדבר הזה מעולם.
כן. אני רק ככה דרך אגב מקריא כרגע, אתה יודע, יש את הטרור המושתק שאנחנו צריכים לחזור ככה לעשות את יותר זה, אבל נספר שעכשיו אני קורא מהפוש של 0404, מחבלים השליחו 4 בקבוקי תבערה סמוך לילרוב, ברוך השם אין נפגעים שם. הנה, המשטרה צופה בנו תמיד, דוברי המשטרה, והנה אני אומר למצלמה, דוברי המשטרה לא יוציאו על זה הודעה. על זה לא יוציא הודעה. אותה גזרה, זו אותה גזרה שבה היה איזה קשקוש של רכב לפני כמה ימים, ושם מיירו להוציא הודעה שמתארגנים עם צהל ביחד ועם המשטרה להיכנס לכפר ולפתור בחקירה. על 4 בקבוקי התבערה הזאת, שלומית, נכון, לא תוציא הודעה. לא תוציא. בואי ננסה, אולי עד לתוכנית. אתמול קראנו, אמרנו, בנט לא מוציא כלום. הוא מייר להוציא ככה משהו פרווה על נתניהו. בוא נדבר על זה, כי באמת ככה כותבים לי כל הזמן, בנט, שקד, סמוטריץ' אתמול גם התראיין אצלי בתוכנית, ירה לכל כיוון. בנושא של שי ניצן והחשיפה וכל הסיפור הזה, אמר שמו לראש הממשלה, אני מצטט אותו צלב בין העיניים, פשוט להפיל אותו, תיקים תפורים, הוא אמר את המילים האלה ממש אחד אחרי השני, היחיד בימינה, אחר כך קצת שקד, קצת בנט פרווה כזה בשביל לצאת בסדר, אתה לא רואה באמת מלחמה, ואלה הראשונים שאתה מצפה שילחמו במערכת המשפטית הזאת. דרך אגב, סמוטריץ' דורש עכשיו מחדש להקים ועדה פרלמנטרית, ועדת חקירה פרלמנטרית, שתחקור את ההתפרעות המושחתת בחוגי כנופיית שלטון החוק. מבדיקה שעשיתי זה לא יעלה על הפרק. זה משהו אחר. כן, זה התעקע אומר... אצל ניסן קורן, בדקו את זה משפטית, אומרים שהזכרת אותו, כן? כן. שם זה התעקע. כן. אבל הוא עושה את שלו. חייב לעשות. שלו. יש לזה גם על אמירות האלה, יש גם משמעות. ודרך אגב, סמוטריץ' לכל אורך הדרך, והיה גם בעד חוק צרפתי. והיה בת כל דבר שיפסיק את השערוריה הזאת של כתב האישום המופרך הזה, שאינו אלא הפיכה שלטונית נטו שנכשלה עד עכשיו. היה עוד אחד בעד חוק צרפתי, עוד מעט נחזור אליו, כן. אתה יודע. כן. איך אתה קורא לו? אל קאודיליו. אל קאודיליו. אני חושב החשיבות של ההתבטאויות של סמוטריץ' יש לה חשיבות פוליטית בסופו של דבר, כי לא נראה לי שהוא יישאר עם בנט ושקד. הם... כי בנט בנובן... ושקד בטוחים שיש להם 20 מנדטים. נכון, קודם כל לא 20 מנדטים, ושנית... 21 הוא... בסקר שקר. הוא... לא 20, 21. בצורה... אני מזה חבר כנסת ה-20. הוא מתבטא בצורה חדה וחריפה וצודקת נגד תפירת התיקים של נתניהו. בנט ושקד... שומרים אבל על אתה שם לב לצריך סמוטריץ' והמימות. הוא אפילו הראשון, כן. אני בכוונה חותך את הדברים שלך כדי להגיד את זה, אתה רואה שהוא לא מחכה, הוא לא מחשב את המילים, לא, הוא לא, יורה, לא, זאת, לא הוא מדבר מהלב, נכון. זה לא פוליטיקה, והיה לו גם נאום מצוין לא בכנסת על הפרקליטות, ואני לא רואה את הברית הזאת בין בנט ממשיכה, אני גם לא רואה 20 מנדטים שהפסיקו להתבשם. אוי, באמת, לא, גם הם לא רואים, תאמין לי שגם הם לא רואים. אבל דרך אגב, דרך אגב, לפי הסקר שקר הזה, הליכוד, ימינה והמפלגות החרדיות, 66. כן. לא, אבל אני ראיתי שהגרף הוא פחות, הוא 40 ומשהו הגרף. כן, זה נכון. אז למה אתה אומר משהו אחר? אני לא יודע לקרוא, אני רואה גרף. לא, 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 אני דיברתי על הסקר שקר, לא על הגרף. תמיד זה תקלה מצערת. לא, אבל אני דיברתי על הסקר שקר, לא על הגרף, ואל תערב לי מין בשינו מינו. אבל כל הגרפים הם כאלה, זה לא פעם ראשונה. זה מדהים, פעם אחר פעם, כל הגרפים הם... ותכמי, זה תקלה בצד הימני של ה... כמו התירוצים של הפרקליטות, תמיד, זה תקלה מצערת בתום לב. תמיד זה אותם תירוצים. טוב, רוצים שנדבר על המשך, דיברנו על המשך. תמיד בכיוון אחד בלבד. נכון. כן, יש גם את התגובות שלכם בצורה יפה מאוד על המסך, אפשר לראות. 3 דקות להפסקה, לפני זה, רוצים שנדבר על המשך. דיברנו על המשך בגדול, אבל צריך להזכיר, אנחנו ממנו לא שומעים מילה. כן, הוא האיש שהוביל את כל הבלגן הזה, נכון. אנחנו זוכרים כשהוא נכנס לתפקיד שלו, התקשורת השמאל עטה עליו, ומה, והמתנחל. ואתה יודע למה, לא בגלל, לא מתנחל. לא, כי הוא רצה להשתיק את הכל. בגלל שהוא אמר, אני ישים קץ להדלפות העברייניות מהמשטרה לתקשורת. התנפלו לו על הצורה, והוא הפך במשך שבעה חודשים שתו לו במרכאות את דמו יום יום בתקשורת המושחתת. למה? כי הוא לא הדליף להם. הוא נשבר, לקח את מי שלקח כיועץ חיצוני שעלה למעלה משני מיליון שקל, חורב, משהו לי, כזה. חורב, לי, כן, חורב. אדון, למה לנו ככה, אתה יודע, לעצבן את המיקרופון ואת גלי האתר עם השם שלו. הוא גם היה, הוא היה גם מי שיעץ תקשורתית
לפורום החווה בכל מה שקשור לדירוש. יש לו חלוקת כספים, גם לממד החמישי נתנו כסף. חלוקת כספים, מה זה משנה? מה זה משנה? טוב, כן, אלשיך, הסיפור הזה. תראה, אלשיך זה הרי תופעה מדהימה. זה כמו ששפטר אמר, ברגע שהתקשורת חיבקה אותו, הוא עשה כדבריה. פשוט עשה כדבריה, תפר, השתתף בתפירת עתיקים יחד עם שי ניצן, עוד הרבה מעבר, תיח, עזר לגנץ, סיפק את הסחורה כל כך מהר, סיפק את הסחורה בצורה מושלמת לתקשורת, איש שב"כ, יודע איך עובדים, והיא נשאה אותו על כפיה, זה מה שהוא קיבל. ולשיא העניין הגיע אצל הגברת דיין. כן, זה היה ממש, כזה רעיון, לא זוכרים דבר כזה. ממש. לא זוכרים דבר, זה לא רעיון, היא נצמדה אליו חודשים. אצל מנדלבליט זה יותר בסטייל, זה במקרה נפגש ברחוב. הוא גם אחד האנשים כמו הפרקליטות, כמו אנשי הפרקליטות שלעולם לא טועה. הוא על אנושי, אתה יודע, אנשים האלה הם על אנושיים, אף פעם אין להם טועים. לא טועים, שי ניצן אף פעם לא טועה. אהרון גחמים כותב לנו כאן בוואטסאפ, במה נשמע, כל מה שאתה רוצה. בועז, נא להעיר את הדגים, תתקשר אליהם. מה בתוך הקבר אומר לשמוע אוזניים מלאות במים? לא ישמעו כלום, בלו בלו בלו, זה מה ששומעים שם. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב לכאן, לכיכר גורן בפתח תקווה, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, כאן פתח תקווה, כיכר גורן, ליד מנדלבית איפשהו, לא יודע באמת איפה הוא גר האמת. הם המושבות. הם המושבות. מה, אתה רוצה עכשיו לחזור לאקליפטוסים ולביצות? בת 142. לשיר את השיר ביחד. היישוב היחידי בארץ עם ההתיישבות המתחדשת בארץ ישראל, שהוא בן 142 שנים. אני חייב לספר לכם משהו. תרלח. מי עם התרלח? אני חייב לספר לכם משהו. אני הרי והוא נוסעים כל פעם הביתה אחרי התוכנית, אנחנו נוסעים קשקשים. כל מקום שאנחנו עוברים, הוא אומר לי פרדס חנה, אתה יודע לשם מי זה? הוא מתחיל להסביר, ואז הוא אומר לי נוסדה בשנת... עצרתי יום אחד בדרך כלל, עזב את הסיפורים שלך, פותח ויקיפדיה, בול, טק, טק, טק. אנציקלופדיה. מה נעשה? מה נעשה? טוב, אבל כיף לנסוע איתו, זה... אין אומרים... במיוחד בקורונה, מטיילים בארץ. אין אומרים שפחו של אדם בפניו. אז יש כאלה שיגידו שאתה לא בן אדם. זה בסדר. בסדר, אתה רגיל. טוב, אנחנו כאן, חברים, כיכר גורן פתח תקווה. דיברתי קודם על פרסום ראשון, אני רוצה לספר לכם את הסיפור הבא. אנחנו עכשיו מפרסמים כאן לראשונה. פשוט מטורף. המינהל האזרחי, שימו לב, מונע, עומד על רגליו האחוריות, הוא מונע, יש לנו את התכתוב את הכל כבר לספר, הוא מונע את הנגשת מערת המכפלה. עכשיו הסיפור הוא כזה, שרי הביטחון לשעבר בנט, וגם גנץ כבר מאישר, ואפילו ליברמן התעסק בעניין הזה של הנגשת מערת המכפלה, אני מזכיר לכולם לפני שנתיים וקצת, גם יחד עם איתמר בן גביר בתוכנית האולפן הפתוח, נלחמנו בעניין הזה, וגם, ויש עוד מישהו שנלחם, אפילו עוד התחיל עוד עם הסיפור הזה לפני שי גליק מארגון בצלמו, ששיגיע להם את השכל והיו דיונים בכנסת בעניין, ועדות כנסת והכל. והוא בודק את העניינים האלה ומדבר איתם כל הזמן. עכשיו, מה שקרה לאחרונה, אגב, אנשים כבר לא יודעים שגם אנחנו הפקענו, כבר, מדינת ישראל כבר הפקיעה, את החלק הזה שבו צריך להקים שם, לבצע את ההנגשה, וזה עכשיו השטח שלנו. כן. הזוי שלא הכל שלנו עוד מזמן, כי המערה הזאת עוד לפני מדינת ישראל, אבל היא שלנו. אבל בואו נעזוב את העניין הזה. ויש שני גופים שהגישו התנגדויות, בהתחלה שבאו להגיש התנגדויות. אחד זה ארגון שמאל, לא משנה אפילו השם שלו, זה לא העניין, מגיש התנגדויות. והגוף השני זו... עיריית חברון הערבית. ראש העיר המחבל שרצח שישה יהודים שוחרר באחת העסקאות והוא היום הזה. ואתם יודעים, מי כמוכם יודע, שלכל התנגדות יש מועד להגיש את ההתנגדות. עבר המועד. עיריית חברון לא מגישה. עבר המועד. עברו עוד הימים שיש, שהתחלה 60 יום, 20 יום, לא זוכר בדיוק את הזה, אבל אני אתן לכם יותר את הפרטים. המדויקים, קודם כל רק את הסיפור, עבר המועד, כבר עובר של עבר המועד, מבחינת החוק כבר היה אפשר להמשיך הלאה. פנה שי גליק, בודק את זה מול המינהל, והם מעבירים לו מכתב, ומת אני אקרא לכם את המכתב הזה שאני אקח ממנו קטעים. אנחנו ממתינים להתנגדות של עיריית חברון, ורק אז נדון בזה. הם, המינהל האזרחי, מי שלא יודע, המינהל האזרחי, משרד הביטחון,
כפופים לשר הביטחון. מנהל האזרחי. כן. הפקידים שם לא בא להם, שגם שלטון פקידים צריך לומר, לחתום על העניינים האלה, הם לא מתאים להם. עכשיו, למה זה לא מתאים להם? כי הם אמרו שאם ינגישו את המערה, יהיה טוב ובואו. בלגן עם הערבים, כל פעם רואה, אתה יודע, כמו משהו כסיתונאי ועוד דברים, וכמו עם השגרירות בירושלים. עזוב, אמרו לנו שהפסקת השטאפ עם... כן, מה זה? טרור יהיה פה. יהיה פה טרור נוראי. אז זהו, עכשיו הם, אנחנו רואים גם על המסך כל הזמן אנשים שבאישור צילומים של שי גליק שם במערת המכפלה, כל מי שאתם רואים שם באישור, נתן לנו כי נאבקים על הדברים האלה, אנשים שהם בעלי מוגבלויות, והמנהל האזרחי אמר יהיה טוב, הוא לא מתאים לו הנגשה הזאת. ומה שהוא עושה עכשיו בפועל, עוצר. כן. כי הרי עיריית חברון לא תגיש. היא לא תגיש. ואם תגיש, אז מה? עבר המועד. כן, לא. אם תגיש, צריך להגיד להם, רבותיי, צריכים להגיש עד יום. בסדר, צריך, אבל הם לא עושים. המנהל האזרחי, צבא ההגנה לישראל, מונע את הנגשת מערת המכפלה. ואני רוצה... לא יאמן, חברים, זה לא יאמן. ואני רוצה לומר לך משהו. המנהל האזרחי זה האויב הכי גדול של ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. לא כנופיית הרשות, לא מרץ, לא הסרסור של השהידים אדון טיבי, לא איבא יזבק, לא הגרועים שבשונאי ישראל. המנהל האזרחי, אתה יודע מה שהם עושים עכשיו, דבר הרבה יותר גרוע. הרי לכל יישוב יש קף סגול, ואת זה עשתה בזמנו ליה אלבק. עכשיו, מה הם עושים? הם עכשיו עוברים בכל היישובים ואומרים שנפלו טעויות ומצמצמים את השטח, מצמצמים את התחולה, את ההיקף של הקו הסגול. זה פשוט האויבים הכי מרים, כי הם הכי אפקטיביים, כי יש להם סמכויות, והם בפועל עוצרים ומחבלים בכל מפעל התיישבות שהם יכולים לעשות רק משהו כדי לעצור אותו, על פי הסמכויות שלהם. הם מנצלים עד תום את הסמכויות שלהם בחבלה מתמדת ובלתי פוסקת במפעל ההתיישבות ביהודה ושומרון, באופן אפקטיבי יותר מכל גוף אחר על פני כדור הארץ. כן, אני רק אקרא לכם מהמכתב, מהתשובה ששלחו לשי גליק, ראש לשכת, מלשכת ראש המנהל האזרחי. אני קורא רק את סעיף 3. הוועדה החליטה כי תינתן למשיגים האפשרות לעיין במסמכים מקצועיים ולהגיש התייחסותם הכתובה לתאריך 25 באוגוסט, שכבר עבר. נכון למועד כתיבת מסמך זה, טרם הוגשה התייחסותו של משיג אחד בלבד. בשורה התחתונה, אחר כך הוא גם בירר את המועד, עברו כבר המועדים, כל המועדים, זה כבר היה מועד אחרון. מחכים, עוד פעם, אני רוצה שיבינו, המנהל האזרחי משתף פעולה, תקשיב טוב, עם מחבל רוצח, ראש העיר חברון הערבית, מחבל רוצח, שרצח 6 יהודים, שוחרר באחת העסקאות, משתפים איתו פעולה כדי לא להנגיש את מערת המכפלה ליהודים. שוב, ליהודים נכים. המנהל האזרחי מחכה שמחבל רוצח שרצח 6 יהודים, אנשים אולי לא מבינים פה מה שקורה, המנהל האזרחי, משרד הביטחון, מחכה שמחבל רוצח שרצח 6 יהודים יגיש את ההסתייגות שלו. בוא נחכה לו, הוא יקבע אם תהיה כאן הנגשה במערת המכפלה. כשהזמן להגיש את ההסתייגויות עבר מזמן. חלף מזמן. זה עוד דוגמה למדינת הפקידוסטן פה בישראל. פקידים לוקחים אחריות, לוקחים החלטות שהם לא מוסמכים בכלל. יש משרד ביטחון, יש שר ביטחון שהתחיל לטפל בזה בנט, וזה לא ייתכן שאתה יודע, הפעם איש עסקים שהיה באגף התקציבים אמר לי דבר כזה, אתה חושב שראש הממשלה מקבל, הוא מושל פה? ממש לא. הוא מקבל אולי 20% מההחלטות, את 80% ההחלטות מקבלים הפקידים. וזו עוד דוגמה לשלטון הפקידים בישראל, שמקבלים החלטות ביטחוניות, כלכליות, משפטיות ואחרות, במקום נבחרי הציבור. זה הרי מדהים מה שקורה פה. הרי מה קרה פה במשרד המשפטים, ומה קרה פה עם שאול מרידון בכלכלה, ומה קורה במשרד הביטחון? הממשלה לא מעלנת אותם. הם מחליטים בשטח. הממשלה לא קיימת. אבל צריך לדייק ולומר, את ראשי אני שם, שמי שעומד מאחורי ההודעות האלה, הסחבת הזאת, הטרפוד הזה במנהל האזרחי, זה המחלקה המשפטית. זה המחלקה המשפטית.
בסדר, הכל זה בסדר המשפטנים דבר. השמאלנים, המשפטנים השמאלנים שיושבים שם. כן, אגב, הארגון הזה שהגיש, כמובן קיבל תרומות להגיש את זה מגופים של הקרן, זה מגיע משם, כל האלה שתמיד מתנגדים, או, למה או, שטוב ליהודים. או ממשלת גרמניה עם החשמה. דרך אגב, הזכרת את בן גביר, יש לא אנקדוטה לדעתי, הוא הגיש תביעה תקדימית השבוע. נגד ערוץ 7, מיליון שקל, שמחסל אותו, מחסל איתו חשבונות ערוץ, והוא רמז, הוא לא רמז, הוא אמר את זה די מפורש, ערוץ 7 פועל בשירותו של נפתלי בנט. עכשיו, זו תביעה תקדימית, כי אם היא תתקבל בסופו של דבר, נתניהו יוכל לבוא ולהגיד, יש שורה של כלי, באמת, יש שורה של כלי תקשורת שחיסלו איתי דרך חשבונות. דרך אגב, מן הראוי למען ההגינות, להביא את התשובה של ערוץ 7 שאומר שכל מה שהוא עשה הוא ציטט מכתב הגנה. כן, אבל הוא לא מדבר נגד... על כל האירוע הזה, הוא מדבר, לא, הוא מדבר על שורה של אירועים, לא רק אני... על כתב הגנה בנושא כן. אשתו של בנט, נכון. לא רק בזה. לא, לא, הוא מדבר על שורה של אירועים הוא דיבר. הם פשוט עשו קמפיין. לבנט, כן. ואם אני לא איתו, אז זה הכל נגדי. בסדר, יש בית משפט. אתם מאמינים? לא יודע אם התוצאה תהיה טובה, אני כבר לא יודע, אני לא מאמין. אני לא שאני לא יודע, אני לא מאמין במערכת המשפט בישראל. בן גביר הוא... אני כבר לא מאמין. הוא, אבל... ואני אגיד לכם יותר מזה, אני בתוך לבי תמיד שהייתי מתווכח, זה לא קשור לנושא, אבל תמיד שהיו מתווכחים איתי על נושא של זדורוב, אמרתי, הוא נראה לי, הוא הרוצח. אני נראה לי, לא משפטית. אני אומר לכם היום, לא יודע. לא יודע, לא מאמין להם. תראה, שי ניצן היה בעניין הזה, לא מאמין. אתה יודע, אני שמעתי את אילנה רדה השבוע אומרת דברים מדהימים שקשורים לתיקי, בעקיפין לתיקי, היא אמרה, א', החוקרים פושעים. כך היא אמרה. אני למדתי שהחוקרים פושעים. אחרי זה היא אומרת, היו חלקים בתמלילים של זדורוב שהתפוגגו שוב פעם שלוש נקודות, ואחרי שהם קיבלו את הקלטות, הם גילו שיש פערים בין התמלילים לבין... מה זה מזכיר? אגב, זה קורה... אותה שיטה. זה קורה שוב ושוב כמעט בכל תיק שהוא חשוב לפרקליטות. אני אומר לך יותר מזה. תראה, חלק מההודעות הן מצולמות ומוקלטות. ואז אתה מקבל הודעה, ולאחר זמן מה אתה מקבל את התמליל. ותמיד, אבל תמיד, ההודעה היא בקושי שליש מההיקף של התמליל. כלומר, ההודעות כולם הן ארוחות. ההודעות של המשטרה, שהן הבסיס לכל ניהול המשפט, בכל מקרה, לפחות שאתה יכול לראות ולהשוות בין התמליל להודעה, אתה מגלה שההודעה היא עריכה, והיא לא משקפת את כל מה שנאמר. בחדר החקירות. עריכה מגמתית. תגיד ברור. לי, תגיד כן. לי, לפני לא, לא מגמתית. במילה לפני הפסקה. כן. כשאתה מסתכל על כל החומר ראיות בתיק של זדורוב, הוא צריך לשבת היום או לא? תראה, אני לא מכיר היכרות של ממש... למה אתה שומר? רגע אחת. את חומר הראיות של זדורוב, אבל אני כבר שנים, לא מעכשיו, שנים אומר, התיק מצחין ממש מספקות הרבה יותר חזקים מספק סביר. ולכן, אני לא יודע אם הוא עשה או לא עשה. אני יודע שמן הראיות עולה זועק ספק סביר, וכל רגע שהוא נמצא מאחורי סורג ובריח, זה ביזיון, חרפה ועוד קין לממסד המשפטי שלנו על כל שלביו. עוד דבר, עוד דבר. תראה, כדי להרשיע, כדי להרשיע במשפט פלילי ברוב הדמוקרטיות, אתה צריך לשכנע 12 מושבעים, ואם אחד מהם לא משתכנע, אין הרשעה. יושב בית המשפט העליון בתיק רצח, בערעור, שלושה שופטים, אחד כותב פסק דין של זיכוי, כי יש לו ספקות סבירים. איך אפשר לומר שבתיק כזה אין ספקות סבירים? אם לשופט של בית המשפט העליון יש ספקות סבירים, אז מה זה משנה שלשניים אחרים אין? זה לא עניין של הצבעה. אם אין ספק סביר, אז הוא לא יכול להיות אצל אף אחד. גם אין ספק שאנחנו צריכים לצאת להפסקה, אז גם זה אין ספק לא סביר. זה גם נכון, טוב. אם סביר או לא סביר, לא שואלים אותי. בהפסקה אנחנו נצא ותראו איזה הוגיות יש לנו כאן. קיבלנו כאן מהתושבים, תודה רבה. נסתבך בבית, לא נורא, אי אפשר לא לאכול, אי אפשר, אי אפשר. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים.
האולפן הפתוח, כאן כיכר גורן פתח תקווה, חזרנו חברים יקרים, החלק האחרון של התוכנית. אני רוצה להתקן אתכם, קודם כל, כמובן שמחוז שי של המשטרה לא הוציא שום הודעה על בקבוקי התבערה, גם לא יוציא, כי זה ערבים שזורקים על יהודים, המחשב קופץ להודעות רק שזה הפוך, שזה חשד שזה הפוך, זאת לא בטוח שזה הפוך. אתה יודע מה יכול להיות? רגע, רק מה שאני אתקן אתכם רגע, מגורם צבאי שאנחנו מקבלים, שעידוי בקבוקי התבערה, תראו, הגורמים הצבאיים מעבירים את זה רק ל-04 ולערוץ 20, כאף אחד אחר לא מפרסם בכלל. פשוט מדהים. אבל מהבדיקה של הצבא עולה שעידוי בקבוקי התבערה, מה שדיברנו ליד אל-ערוב שם, נעשה רחוק מהכביש, מהמוצב, בעקבות פעילות עומק של לוחמי צהל ביצעו, על מנת להבטיח ביטחון הנוסעים בכביש 60. יש פה בינגו בהודעה הזאת, כבר אני אומר לכם. לאחר מכן כוח מסיירת חרוב נכנס לפעילות וסריקות באזור וביצע שימוש באמצעים לפיזור הפגנות על מנת לתפוס את החשודים. אני חייב להגיד לכם שאני מזה תקופה של כמה חודשים טובים בקשר עם הצבא, ואני מקבל כל הזמן הפעילויות לתפיסת אבנים, וגם כאן אתם רואים מה הם כותבים, שהפעילות הייתה כדי להבטיח את ביטחון הנוסעים בכביש 60. במילים אחרות, הצבא מודה שיש פיגועי אבנים כל יום, הנה סוף סוף. ברור? סוף, מה זה ברור? עד עכשיו היה את ההכחשה. לא, אני אומר, ברור שהם ישנם. ברור שהם ישנם, לא ברור שהצבא... המשטרת ישראל לא מודה, לא, זה לא קשור. פעם איך אמרו לי במשטרה, אנחנו לא מדווחים, כי זה שייך לצבא האזור הזה. אגב, אז גם אתם מדווחים על הקשקושים? אגב, יחד עם זאת, הלילה, הצבא, בשיתוף עם השבק, עצר 50 מחבלים של החמאס. כן? 50 מחבלים של החמאס. לילה שעבר. נעצור. כן, כן. טוב, רונית מזרחי, אל תשכחו מסיפור ליד בן ארי, אל תעזבו אותה, למה אתם לא מדברים עליה? הנה, דיברנו, קראנו את התגובה שלך. אלי, כן. קודם כל בוא, בריאות לחנוך עוז, שתחרר היום מבית חולים, אנשים לא יודעים, יום חמישי. שושנה ברגל. משהו שיצקן, אבל זה יצטבר. אמרו לו מלחצים, ואתה לא ישן, ואתה כל זה. האיש נלחם, די לבד, צריך לומר. ומה מתפתח שם? קודם כל באמת בריאות לחנוך, הוא, אני מי כמוני יודע, אני ליוויתי אותו, אתה ליווית אותו, הוא לא ישן לילות בשביל המאבק הזה. היה אמור להיות היום דיון בעיריית ראש העין על מדיניות הפיצולים בשכונה, הוא נדחה בגלל שראש העיר נכנס לבידוד. הנושא הזה עוד לא, אתה יודע, הוא לא הסתיים, ורחוק מסיום, יש תלונות, בלי כאן קשר לתוצאה. יש משהו ששכחת, באיזה תאריך הייתה אמורה להיות חקירה? 6 בספטמבר, לא יודע. עברו יומיים. לא יודע. אני לפני התוכנית נזכרתי. ניסיתי לברר. ושלחתי הודעה ליקירנו, עורך דין ישי אדוארדס, גם ראש העיר, יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה, כפי שידוע לי עדיין לא הייתה חקירה. שפטל אמר, יחכו. אנחנו... אתה מבין? לא, הייתה עסוקה בתגובות כנראה מהחשיפה. אנחנו הרחנו כאן את ראש הוועדה של העירייה, סגן ראש העיר. כן, זהו, הוא מדבר, הוא מספר לנו. אנחנו הרחנו אותו כאן, ואני אמרתי לו בפניו, ובלי למצמץ ובלי להסס, במיוחד כשהוא אמר, שמע, בהחלט יכול להיות שאנחנו ניתן בדיעבד רישיון לחלוקת הבית. אבל אני אמרתי שחול גבי לבן, העירייה בפועל לא תעשה נגד הגברת בן ארי כלום. אז הנה אנחנו מגלים לכם, יומיים עברו מהמועד, שומעים את זה פה פעם ראשונה, יומיים עברו מהמועד, הייתה אמורה להיחקר ליד בן ארי לפני יומיים. ביום ראשון. איך שפטל אומר? גורנישט. אף אחד לא יודע. כן, נאדה. גורנישט. כן. לא היה, לא יהיה. גרמוש כזה, לא ביידיש? לא. גרמוש כזה מדהים, גם כן. יותר הבנייה. אני רוצה אבל להגיד על ההסתבכות, יש לה הסתבכות, היא מסובכת מאוד. בעניין הזה של ראש העין, אבל היא מסובכת מאוד במשפט של נתניהו, ואני אסביר גם למה, במיוחד בתיק 4000. היא מובכת פעם אחר פעם בדיונים, אבל מה שקורה מחוץ לדיונים, ברשת החברתית של שלמה פרילבר, הוא עולה מדרגה כמעט מדי יום בהתקפות שלו, גם על העיתונאים וגם על הפרקליטות. מה שהוא אמר בסוף השבוע האחרון, הוא אמר, מי שהיה צריך לעמוד לדין, זה הפקידים שהדליפו ושיבשו ועיוותו ושיקרו. לא אני. הוא אמר, אני לא הייתי בכלל צריך לעמוד לדין. והוא תקף בחריפות את המשנים ליועץ משפטי לממשלה. מה זה? העד המדינה העיקרי בפרשת תיק 4000 הוא שלמה פילבר. על בסיסו נתפר התיק הזה על איזשהו תנועת יד שהוא עשה לא משמעותית ובכלל לא קשורה למציאות שהתפתחה בתיק הזה. וגם שלא הייתה ולא נבראה. לא הייתה ולא נבראה, וגם אין לה שום משמעות כלכלית.
שום משמעות כלכלית, והוא אומר, לא הייתם, לא הייתם צריכים, כל מה שהוא עשה, לא הייתם צריכים להעמיד, לא הייתם צריכים להעמיד אותי לדין, את הפקידים הייתם צריכים להעמיד, כל מה שהוא עשה, על פי הודעתו אחר כך, מייחסים לאותה פגישה. שדרוכותי להגיד לך שאם אתה תביא לנו את הקלטות של מנדלבליט, אני מוכן לקחת, רגע, אני מוכן לקחת הקלטות. אתה מקבל הוראות באוזניה? אני קיבלתי הוראות מהאוזניה שלי לא לתת לך. טוב. אני מוכן לקחת את הקלטות עליי. כולם מוכנים, שיהיה לי שקל על כל מי שמוכן. בבקשה, אנחנו מוכנים ואנחנו ניסה להוריך. תודה. אני רק מזכיר שכבר היה לי איזה מישהו ועשינו איתו ניסוי, עשינו עם שלושה, אבל למישהו ככה זה היה בולט. ניסוי, אמרתי לו, בוא תיקח. ככה בשביל לצחוק, אמרו, בוא תיקח. אחרי יום הוא מתקשר, לא, בדקתי עם עורך דין, זה בעייתי. בסדר, טוב. אגב, יהיו גם התפתחויות בעניינים האלה. יהיו גם התפתחויות בנושאים האלה של הקלטות. כולל מחר, הנה. יושב תלכן אומר, לא נרחיב. כן. נפתחנו, אנחנו מדברים על זה. יש... טוב, לא נרחיב. אבל יהיו התפתחויות בעניין הזה, התפתחויות מאוד מעניינות. טוב, אז זה בעניין הזה, רק בוא נסגור את סיפור ליד בנארי, אתה אומר שורה תחתונה, גורנישט לא יהיה כלום. גורנישט, שום דבר מכלום. ואז בזכותה יאשרו לכולם, היא תהיה יקירת ראש העין. זה נכון, כן, ואם היא תרוץ לראשות העיר, אולי תיבחר. היא לא, אבל צריך איזה דירה היא תגור. לא, אבל היא לא יכולה, היא אומרת שהיא לא גרה שמה. אבל למה מותר? אגב, אבל יש... תגיד שהיא לא ידעה. היא אומר כל הזמן שיש דבר שפחות מדברים עליו, וממנו באמת שיהיה קשה להתחמק, וזה חשדות בקבלת דבר במרמה. משום שעל פי, על פי תנאי המכרז, היא לא הייתה אמורה לגשת למכרז. נזכיר שגם בעניינים האלה וגם מחלקות הבנייה הוא גישה אתמול תלונה במשטרה. אין שום כוונה מצידה מלכתחילה, ואנחנו רואים את זה הלכה למעשה היום, לא הייתה כל כוונה לגור במקום הזה, באותו דירה שהיא קנתה, והתנאי לגישה למכרז, להגרלה, או אני יודע מה זה שהיה שם, הוא אך ורק התחייבות לגור במקום. שלא לדבר על העמותה, שזה דבר מאוד חמור, שהסיקה את גיסה כמנהל הפרויקט במיליוני שקלים, למרות שאי אפשר היה להסיק קרוב משפחה כספק שירותים בעמותה, ובעלה, זה גיסה, חבר, אחיו של בעלה. כל העניין הזה של העמותה, כל העניין של המכרז, כל העניין של, של העסקת קרוב משפחה, היה צריך מזמן כבר לחקר ולהיבדק על ידי רשם העמותות. אבל מי זה רשם העמותות? כפוף למשרד המשפטים. שוב פעם, אנחנו חוזרים שוב פעם לאותו מעגל פקידותי שמטייח לאנשי שלומנו את כל העבירות. תשמע, זה כמו שאני, דיברנו קודם על העניין הזה, אבל צריך באמת לאור מה שאמרת לחדד את זה. למה דנה זילבר מאשרת לניסן קורן להתעסק בענייני ההסתדרות? משום שהוא שומר עליה. נכון. משום שהוא שומר עליה. חד וחלק. תן וכך. כך ותן. טוב, אושרת כותבת, בוא, אז תבקש הערכה עוד חצי שעה לפחות. קונטרול, אפשר בבקשה עוד חצי שעה? לא, אושרת. לא, אי אפשר. ביקשתי. בדיוק. ביקשתי. ביצעתי. קיבלתי? לא קיבלתי. לא קיבלתי. נמשיך. בסדר, טוב. הגעתם לכאן במוניות. כן. אתה הגעת מבני ברק, אתה הגעת מרמת גן, אותה גזרה. עברתם בזה עוצר בדרך, בעיות, כל שם הווייז ככה דיבר על משהו בדרך? לא ממש. תראה, המשרד שלי בבני ברק, ואני ירדתי איזה שעה קודם, כי הייתי מודאג. אתה מתקרב לדת בזמן האחרון. עכשיו הוא כבר משרד בבני ברק. אתה מבין? ולידוש בית כנסת. בקיצור, ירדתי למטה. בקצה של בני ברק. כדי לראות מה קורה. כי אומרים שבני ברק משבע בערב בעוצר, וצריכה מונית לבוא לקחת אותי לתוכנית, וזה אחרי שבע בערב. אני יורד למטה, התברר שכל האזור המסחרי של בני ברק, בצד הצפוני של בני ברק, איפה שהמשרד ובנייני המשרדים ממוקמים, הוא לא בעוצר בכלל. הוא לא בעוצר, ואפילו, לא תאמין, המסעדות פתוחות. המסעדות פתוחות.
למשל מול הבניין שלי, יש עוצר לעוצר. מול הבניין שלי יש מסעדה, אחד מהרשת של נדמה לי בורגרים, משהו כזה, פתוחה. פתוחה הייתה. אנחנו נקבל בורגרים בחינם. פתוחה. פרסמות פה. פתוחה הייתה. אני עברתי גם מונית שלי. גם מונית שלי עברה דרך בני ברק. עכשיו אתה בבני ברק, היא לא תהיה קשרה. היו מחסומים אמנם בכניסות לעיר, אבל בתוך העיר, לא רואה שיש איזשהו עוצר אפקטיבי, אנשים מסתובבים. אני נגד עוצר, נגד סגרים. אני חושב שזה פוגע וחונק את הכלכלה. אין טעם בהם, זה עושה רק יותר השאלה, נזק מתועלת. לא יש אחריות אישית. אין מה לעשות, צריך להבין כן, את זה. אבל, יש אבל, אחריות אבל אישית. עוד יותר אי אפשר אני... לכפות אחריות אישית. אי אפשר לשים שוטר מאחורי כל בן אדם. ואין, אנחנו שיתחנו את העקומה רק באמצעות העוצר. שזה היה בגל הראשון. רק באמצעות... בסדר, מעגל... לא, לא, אני אומר, ראו את זה. אני אומר, שחול גבי לבן. עכשיו, יש פה, תראה, האמת היא שאנחנו נמצאים במעגל שוטה, לא אנחנו, העולם כולו. אתה רוצה לשטח את העקומה, אתה עושה סגר. העקומה משתתחת. אתה מתחיל לפתוח את המשק מיד, בכל מקום בעולם, בלי יוצא מן הכלל, העסק מתחיל לעלות, ועד שלא יהיה חיסון, הצרה, הצרורה והאיומה והמחרידה הזאת תלווה אותנו עם אותו מעגל שוטה. אתה רוצה לשטח עקומה, תסגור את המשק, אתה סוגר את המשק, זה אסון, וכשלהקטין את האסון אתה פותח את המשק, אתה פותח את המשק, דרך העסק מתחיל לעלות שוב וחוזר חלילה, וככה יהיה עד שיהיה חיסון. אבל תראה איזה יופי, יש כאן תושבי פתח תקווה, כולם עם מסכות. באו ככה לצפות בתוכנית, אנשים עם מסיכות. אני, כן, בוא, אבל... אני חייב להגיד את העניין מה הזה. מה שלא קורה בשפרם לפי ראש העיר שפרם. עם הקורונה כן. וההיסטריה חייבים להכניס את הדברים, את המספרים לקצת פרופורציה. שיעור התמותה בישראל מהנמוכים בעולם. לא, הנמוך בעולם. סינגפור אין אף יותר, מדינה. יש סינגפור לא, יותר. לא, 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 לא. זה, אין אף מדינה כן. בעולם כן. עם למעלה מ-100 אלף נדבקים, כן. עם פחות מ-1% נכון. אחד מתים. זה המצב. צריך להשוות. שיעור התמותה הנמוך בעולם. אין תמותה עודפת כן. ישראל עד סוף יולי לפי נתוני למאס, כלומר אין יותר אנשים שמתים מהרגיל לעומת שנה שעברה, אין, פשוט אין. יכול להיות שבאוגוסט קצת השתנה, אבל גם זה השתנה, זה טוב, לא מה שהשתנה לרעה. עכשיו כל הנתונים האלה, אני דיברתי עם פרופסור יונתן הלוי שהוא נשיא שערי צדק, והוא עם כל קצת יותר רציונלי והגיוני מאשר ברבש והחבורה שלו. הוא אומר, בכלל, אני עם הניסיון שלי בשערי צדק, רבע עד שליש מהנפטרים זה לא ממש קורונה. זה מסיבוך של, של קורונה. שבן אדם שהיה חולה לב, קיבל איזשהו... כן, חטף נכון, חטף את הקורונה. והוא אומר, זה שוב, נכון. כן, והוא שם את הדברים על דיוקם. זאת אומרת, טוב. מהאלף יש בערך 300 שלא נפטרו ממש מקורונה. אני ביקשתי חצי שעה כן. ודוחפים לי באוזן. לא, תסיים, תסיים, תסיים. אלי ציפורי, תודה רבה. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה. תודה לתושבי פתח תקווה כאן ולכולם שנמצאים כאן. אנחנו כמובן נהיה גם מחר עם האולפן הפתוח, ומכאן למבזק החדשות.